חופש הפעולה ברשתות החברתיות והנוחות הטכנולוגית שקיבלנו בזכות אלגוריתם מתוחכם שחושף לנו חדשות שמתאימות להשקפות שלנו, מוצרים שיתאימו לצרכים שלנו או זיהוי פנים של מי שעלול להוות סיכון חברתי הם גם סיכון עבורנו כשאשליית המידע ונוחות השימוש יכולה ליפול לידיים הלא נכונות שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נשאל האם רגולציה היא תהליך הכרחי בהגנה על השימוש ברשת. טכנולוגיות לזיהוי פנים משתמשות במידע ביומטרי ייחודי לכל אדם כדי לזהות אותו בתמונה אחת בהשוואה לתמונות רבות אחרות מתוך מאגר שלם. הזיהוי יהיה גם לפי קשתית העין ואפילו זיהוי מרקם האור. המערכות האלו יכולות לבדוק תמונות ברשתות החברתיות, תמונות שהמשתמשים עצמם העלו לפייסבוק או לאינסטגרם והתמונות האלו נסרקות על ידי אותן פלטפורמות שיכולות לזהות את אותו אדם בתמונות אחרות גם אם הוא לא העלה את התמונות האחרות. משרדים ממשלתיים יכולים בעצמם להשתמש בשירותי חברות שסורקות את התמונות והמידע כדי לעקוב אחרי אזרחים מסיבות שונות משרדי ממשלה בכל מדינה יכולים לאפשר לחברה מסוימת תמונת זיהוי לידי רישיון נהיגה או תעודת זהות של אדם אחד ואז אלו תחפשנה אותו בכל מאגרי המידע עד קבלת הזיהוי המדויק. חברות רבות מפתחות את טכנולוגיית זיהוי הפנים ומשתפות API שיכול להקל מפתחים ברחבי העולם את השימוש באותה טכנולוגיה ובצורה עקיפה להאיץ את פיתוחה ואת כמות המידע שנסרק ברשת כולל כמות התמונות שנסרקו בשילוב גישה למצלמות חכמות, בין אם מצלמות אבטחה, רחפנים או מצלמות גוף, המעקב אחרי אזרחים ואיתור של אזרח יכול להיות קל ומהיר יותר ובכך להקל על משטרות לזהות פושעים ב-2017, משטרת דיטרויט רכשה רישיון מחברה שמתעסקת בזיהוי פנים לשימוש במאגרים והטכנולוגיות שלה וחיבורם למצלמות ברחבי העיר. המעקב הזה הקל על עבודת השיטור, אך העלה זעקה ציבורית. למרות אותה זעקה, בספטמבר 2020 היא חתמה על חוזה חדש כזה כדי להמשיך את הניסיון להפחית פשיעה באמצעות זיהוי פנים. חברה בשם Clearview AI סרקה מעל לשלושה מיליארד תמונות ברשתות והאתרים השונים ויצרה מאגר מידע מפולח ומדויק כשכל אדם יכול למצוא את עצמו ברשת כלומר להתחבר לאתר, להעלות תמונה אחת שלו ולראות היכן ברשת יש עוד תמונות שלו שהוא או אחרים פרסמו כשהתוכנה של החברה משתמשת בטכנולוגיית זיהוי פנים אותה חברה משתפת פעולה עם רשויות אכיפה ברחבי העולם ועם חברות גדולות שרוצות לטרגט לקוחות חדשים ברשת. שווי שוק זיהוי פנים היה ב-2019 3.54 מיליארד דולר והוא צפוי לצמוח עד 2025 לכ-10 מיליארד דולר. המידע הזה משמש רשויות אכיפה, משרדי עורכי דין שרוצים לזהות ולאמת נתבעים וכמובן שחברות גדולות אחרות שרוצות לדייק את השיווק והמכירות שלהן. חברות כמו גוגל, אמזון וולמארט או אחרות יכולות בעתיד הקרוב להתקין חיישני זיהוי פנים בכל מדף פיזי בו הן מוכרות את התוצרת שלהן אותם חיישנים יזהו את האדם שהתקרב למדף ויזהו ליד איזה מוצר הוא עמד הכי הרבה זמן ואיזה מוצר הוא התלבט לרכוש ועל אילו מוצרים הוא דילג ובפעם הבאה שאותו אדם ייכנס לאתר החברה אותם מוצרים יוצגו לו לא. ישנו דיון ברחבי ארצות הברית האם להמשיך לאפשר לחברות להשתמש בטכנולוגיית זיהוי פנים כשבמאי 2019 נאסרה אותה טכנולוגיה בסן פרנסיסקו באזורים ציבוריים ואיסור דומה על שימוש כזה בפורטלנד בספטמבר 2020 הדיון הזה קורה גם באיחוד האירופי סביב השאלה האם לאפשר או לאסור את השימוש בזיהוי פנים בינואר 2020 למשל, עלתה ההצעה לאסור את השימוש הזה לחמש שנים עד שיפותחו האמצעים להגביל את הנזק שלהן. הטכנולוגיה הזאת רק תשתכלל בשנים הקרובות, והחברות הגדולות לא תעצור את השפעות הלובי שלהן כדי לקדם אותה. גם הממשל עצמו, בין אם בארצות הברית או בישראל או במדינות האיחוד האירופי, לא יוותרו על היתרונות הברורים של זיהוי פנים לצרכים ביטחוניים, כמו בשדות תעופה או תחנות רכבת. אין מקום שבו זה בולט ומתקדם יותר מאשר סין. שם ניתן למשוך כספים בכספומט, לרכוש מזון, להזמין מונית או לעבור בתחנות הבידוק באמצעות זיהוי פנים בקלות ומהירות. מצלמות שפורסות בכל נקודה ברחבי הערים ללא פיקוח אזרחי ובשליטה ישירה של המפלגה הקומוניסטית הפכו את המצב הזה לדיקטטורה דיגיטלית של ממש. לא בתואר, לא בהגזמה, אלא ממש דיקטטורה דיגיטלית. ב-27 בספטמבר היא חייבה, החל מדצמבר, כל חברת תקשורת במדינה לצלם ולסרוק את פניו של כל אדם שרוכש פלאפון או גישה לאינטרנט כדי לא לפספס את פניו של אף אדם. המצלמות האלו שפזורות בערים מאתרות בקלות כל אדם שעובר על החוק עד כדי מעבר הולך רגל באור אדום והצגת התמונה שלו בפומבי כדי לבייש אותו בהונג קונג מפגינים שצולמו מרחוק נעצרו מאוחר יותר אחרי שאותרו על ידי מצלמות זיהוי פנים ברחובות והמשטרה ידעה היכן הם נמצאים בכל רגע נתון. בשין ג'יאנג הדיקטטורה הדיגיטלית נמצאת בשיא כשענקית התקשורת וואווי פיתחה טכנולוגיית זיהוי פנים שיודעת להפריד בין בני האן לאויגורים כדי להקל על כוחות הביטחון המקומיים בנקודות הבידוק. זיהוי הפנים הוא רק חלק מהבעיה. נכון ל-2020 יש 2.8 מיליארד משתמשים באפליקציות השונות של פייסבוק בין אם הפלטפורמה של פייסבוק עצמה, וואטסאפ, אינסטגרם או מסנג'ר ו-2.2 מיליארד מהם עשו בהן שימוש לפחות פעם אחת ביום. המידע שנאגר באותן פלטפורמות עוזר להבין מיהו כל משתמש, מה הוא אוהב, במה הוא מאמין ובכך לחשוף בפניו רק את מה שהוא רוצה לראות חובב בשר יכול לראות פרסומות של מסעדות שמתאימות לטעם שהוא אוהב ומנגד טבעוני מושבע לראות תמונות של חיות מעונות שתי השקפות הפוכות לגמרי תוצגנה באותה פלטפורמה. פייסבוק כמו גוגל או אמזון או כל חברה אחרת ברשת תזהה מי זה אותו אדם, מה הוא מסמן כאהבתי, מה הוא משתף ועל מה הוא מגיב וכיצד הוא מגיב ולפי זה לדעת מה מתאים לו הכי הרבה אם בעבר כל הצדדים הפוליטיים ראו את אותם אתרי חדשות פחות או יותר מאותה זווית אז עכשיו ישנם אין ספור דפי חדשות ברשתות לפי מחקר של מכון פיו מ-2016, 62% מהאמריקאים מקבלים לפחות חלק מהחדשות שלהם ברשתות, 44% מכל האמריקאים מקבלים אותן כדרך קבע כמקור החדשות העיקרי שלהם כשרדיט, פייסבוק וטוויטר הן עיקר מקור החדשות ברשתות אבל לצד חופש המידע יש כאן בעיה החדשות לא מוצגות לפי אובייקטיביות או לפי אינפורמטיביות, אלא לפי כמה פופולריות הן עומדות להיות. לא רק שמשתמש שזוהה, נניח כבעל עמדות שמאל, יראה רק חדשות שמאל, אלא הוא יראה את אלו שהיו הכי פופולריות והכי משותפות ולא רק שבעל עמדות ימין, יראה רק חדשות ימין, אלא הן תוצגנה לו עם הדיונים הארוכים ביותר, ועדיף הדיונים הסוערים ביותר. המטרה היא לא להעביר מידע, אלא לשמור על חיבור בלתי פוסק תוך הצגת המודעות, כשישנו חוסר פיקוח על אותן חדשות. ב-2015 הוקמה רשת בדיקת עובדות ברשתות בשם IFCN, ברשת זו פועלות כמה קבוצות כדי לבדוק את הפרסומים, בעיקר בפייסבוק, ולבדוק האם הפרסומים האלה שנוסובים סביב חדשות, פוליטיקה ובחירות, הם מדויקים עובדתית או לא. היא זכתה לחשיפה נרחבת יותר בשנה האחרונה על רקע הבחירות בארצות הברית, אבל גם לביקורת על הטיה פוליטית. חקיקה שככל הנראה תקודם בשנים הקרובות היא שינוי סעיף 230 בחוק התקשורת האמריקאי חוק שנכתב עוד בשנות ה-90 בעיקרו הוא פוטר אתרים ופלטפורמות מהתנהגות המשתמשים שלהן בין אם כמגיבים או כאלו שמפרסמים חדשות בעצמם ומנגד מאפשר להן להסיר חלק מהתוכן שעלול להיות לא הולם במרכאות ישנה הסכמה דו-מפלגתית על הצורך לשנות את החוק הזה כדי שהאחריות על הפרסומים תיפולנה על הפלטפורמות עצמן כדי לעצור פילוג חברתי או כל הפצת דיסאינפורמציה. במאי 2019 הצהיר ביידן בריאיון ל-AP לא כי הוא מוכן לפרק את פייסבוק בשל היותה מונופול בתחום התקשורת והמידע. הצהרות דומות הגיעו מצד פוליטיקאים אמריקאים, שוב פעם, משתי המפלגות, כששינויי חקיקה בתחום הזה סבירים מאוד בשנים הקרובות. שינויי חקיקה כאלו למרות שיכולים למנוע פיזור מידע לא נכון ופילוג חברתי, עלולים להיות מסוכנים מבחינת חופש המידע וחופש הביטוי וכמובן חופש העיתונות, כשהשאלה שתעלה היא מי יפקח על המידע ויחליט איזה מידע הוא נכון עובדתית ואיזו השקפה תחשב מסיתה פלטפורמות אחרות כמו טלגרם או פארלר, לא פותרות את הבעיות האלו שכן גם בהן ישנו הסיכון לדיסאינפורמציה נרחבת, לאגירת מידע ומעקב אחרי המשתמשים, לפילוח קהלים ויצירת קבוצות מתחרות פוליטית ברמה אלימה או פשוט תירגות לצורך שיווק ופרסומות כך שרגולציה בפיקוח אזרחי ושיתוף כל פלגי האוכלוסייה בנושא הזה היא ככל הנראה בלתי נמנעת. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על הרחבת הרגולציה בשימוש ברשת אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.